שלום לכם, אני נחמה דואג ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. אני שמחה ואפילו מתרגשת לארח באולפן ערוץ הכנסת את הנשיא העשירי של מדינת ישראל, ראובן רובי ריבלין. והנה מספר דברים שאולי לא ידעתם עליו. הוא זוכר את הפגישה של אביו, פרופסור יוסף יואל ריבלין, זכרו לברכה, מתרגם הקוראן, עם נכבדים של ירושלים, בהם משפחות נששיבי ונוסבה. הוא היה יושב ראש ומנהל קבוצת הכדורגל בית"ר ירושלים. ביום הולדתו האחרון לקח את אשתו נחמה להצגה בהבימה. הוא מאמין בחזון ארץ ישראל השלמה, אך נמנע מעיסוק בפוליטיקה מאז נבחר לנשיאות. בעקבות תחקיר על עופות, החמיר את הצמחונות שלו, ואוכל רק דגים. שלום לכבוד הנשיא ריבלין. שלום רב, וטוב להיות כאן באולפן הכנסת, אולפן שהייתי בין המייסדים שלו יחד עם אברום בורג, ואני חושב שהוא אחד בית הערוצים החשובים ביותר לדמוקרטיה הישראלית ולשידור הציבורי. אני מסכימה איתך. אדוני הנשיא, בעודנו יושבים פה ומקליטים את התוכנית הזאת, הנשיא התשיעי של מדינת ישראל, שמעון פרס, מאושפז בבית חולים, מצבו קשה, אם כי יציב בשעות אלו, ואני מבקשת את תגובתך, את דבריך. אני מכיר את פרס שנים רבות, וגם הייתי שותף איתו בממשלה, בקבינט, במשלחת הישראלית למסע ומתן עם הפלסטינאים, כמו גם כאשר היינו בכנסת ואני יושב ראש. פרס פעמים רבות נתקל בבעיות כאלה או אחרות, במתקפות חיצוניות וגם בנושאים בריאותיים, ויחד היינו באירועים רבים. אני מכיר את שמעון פרס היטב, ואני יודע איזה פייטר הוא. אם העניינים יהיו תלויים בו, וביכולת שלו לעמוד מול האתגר שעומד בפניו כרגע, האתגר הבריאותי הקשה, ואנחנו באמת מברכים את הרופאים ואת המשפחה על סום השכל והדעת ועל שיקול הדעת ועל באמת קור הרוח, אני בטוח שהוא יכול להתגבר גם על עניין זה ולומר לכולם, נעים היה לשמוע את ההספדים עליי, אבל אני בטוח שאתם מקדימים הרבה את אותם דברים שוודאי יאמרו אי פעם, אבל לא בעתיד הקרוב. אנחנו כמובן מצטרפים לאיחולי החלמה לנשיא התשיעי לשמעון פרס, באמת מאחלים לו רפואה שלמה ואריכות ימים. אני בתור ירושלמי אפילו מתפלל. גם אנחנו. ואדוני הנשיא, אנחנו זימנו אותך פה לאולפן הכנסת, לערוץ הכנסת, על מנת לעשות תוכנית חגיגית לראשיתה של שנה חדשה, שנת תשע"ז. ובראשית דברינו אני רוצה לשאול אותך, מהי מדינת ישראל בשבילך? מה זה הדבר הזה? מדינת ישראל היא חלום שהתגשם. חלום אליו נולדתי 10 שנים לפני הקמתה. הייתי בבית שירח את יחידות האצל. הייתי בבית של אבא, אשר כאשר יחידות האצל היו מתאמנות באחד החדרים, הוא לימד בספרייה שלו את הנציב העליון האנגלי. ממש שימשתם איזשהו מטה לאצל. הנציב העליון האנגלי, ערבית ועברית. כן, אנחנו היינו מטה והיינו שותפים לכל אותם מאבקים. היינו שותפים לוויכוחים, היינו שותפים לרעיונות שעמדו בניגוד לרעיונות של אחרים, ותמיד שמרנו את היכולת לדו שיח. היינו בני היישוב הישן, שהיו בידידות רבה ובוויכוחים רבים עם בן גוריון, שהיה שכן שלנו, בכל מה שקשור למקומה ומעמדה של הישות היהודית, כן. שקמה 200 שנה לפני בוא הציונות, כל זה יחד הביא אותנו לידי מצב שבו אני חלמתי על הקמת המדינה, וכשקמה המדינה, אני הייתי בין אלה שלא רק ב-29, בחפתת בנובמבר, ראיתי את הוריי ואת כל שכניי יושבים וזועקים ומוחאים כפיים להחלטת האום, אלא גם הייתי 3 חודשים אחרי זה, באותם רגעים שבהם ירושלים הייתה במצור. וידענו שאנחנו נלחמים ומתמודדים, וגם נצליח להביא לראשית צמיחת גאולתנו. אבל אדוני הנשיא, האם אתה, לאור כל מה שקורה בחברה הישראלית, אתה בזמנו דיברת על השבטים, שהחברה הישראלית מפולגת, האלימות גואה, והשאלה אם אתה יודע, אותו חלום שהיה ב-48 וגם לפני, כפי שאתה ציינת, האם אנחנו בעצם, אתם שהקמתם את המדינה, האם הגשמתם את החלום הזה? האם הוא באמת כמו שהוא צריך להיות? קודם כל, החלום היה שנגיע כפי שביאליק היה אומר,
שיהיה גנב יהודי, שוטר עברי, ועוד מה שהוא אמר, קבוצה עברית, וכל אותם דברים. זאת אומרת, אנחנו חלמנו להיות עם ככל העמים. כאשר היינו חולמים ועסקנו במימושו של החלום, כמובן מי נתן את ליבו לאותם דברים, לא היה ויכוח אפילו בעניין תרבות בירושלים. כולם אחזו בנשק, חרדים, החרדים ביותר אחזו בנשק, כי הייתה זאת הגנה על ביתנו. הוויכוחים, מלחמות תרבות לא היו קיימות. כמובן גם בתחילת הדרך, כאשר קלטנו עלייה, העליות שנקלטו על ידינו מתי מעט כה רבים, הביאו לידי מצב שבו לא היינו מתווכחים, אלא היינו מנסים לבוא ולהקות שורש, או לאפשר להקות שורש לאותם אנשים שזה מקרוב באו. כמובן, כאשר אנחנו הפכנו להיות לאומה שהיא לא בין הקטנות באירופה היום, היא בין הבינוניות באירופה, כאשר אנחנו מתקרבים לעשרה מיליון אזרחים, יש בעיות. שמונה, ויש, כן. אנחנו שישה וחצי ענק. מיליון יהודים, מיליון וחצי ערבים, ועוד חצי מיליון... אבל השאלה, אדוני הנשיא, עם המלחמות הפנימיות, שאתה יודע, ראש השב"כ, אם אינני טועה, אמר שהוויכוח הפנימי, המלחמות הפנימיות יותר מסכנות את עתיד האומה מאשר המלחמות החיצוניות. בוודאי, היום אנחנו מתמודדים, והיום כאשר התגבשנו, והיום כאשר רוב העם היהודי נמצא במדינת ישראל, נכון. והיום כאשר אנחנו מדינה ככל העמים, והיום כאשר אנחנו מתמודדים, מוערכים, וגם מקבלים ביקורות על עמדותינו האלה ואחרות, על מעמדנו כמדינת ישראל, תוך דיון וליבון, וגם התמודדות עם הנושא של הסכסוך היהודי-ערבי, או היהודי-פלסטיני, כן. או הישראלי-פלסטיני, אלה הם דברים לא פשוטים. וכאשר אנחנו נמצאים במצב שבו, בתחילת ובהקמת המדינה וב-30 שנה הראשונות 80% מאזרחינו היו כן. שותפים בצהל, היו נפגשים בצהל, בני הקיבוצים ובני ירושלים. היום זה כבר לא כך? היום פחות מ-50% משתתפים בנטל. וזה מדיג אותך. והדברים קודם כל הם מדיגים מהטעם הפשוט שכאשר אנחנו חיים בשבטים ולא נפגשים אלה עם אלה, אין את האפשרות ללבן, אין את האפשרות להבין שאפשר לחיות יחד ולחוד. ואלה הם דברים שהם מאוד מדהיגים, ומי שאמר אותו כן. פרדו, ראש המוסד, ראש אחד מטובי בנינו, ההיסטוריה שלו, אני לא בטוח שעוד אפשר לבוא ולפרט אותה, אבל אחד מטובי בנינו שבא ואמר, האתגרים החיצוניים, האיומים החיצוניים עלינו, הם כעין וכאפס, נוכח האפשרות שאנחנו נלחם אחד, זה בזה, הם הדברים שהם איומים אסטרטגיים הרבה יותר. אז איך אפשר לתקן את זה? נו, בוודאי. איך אפשר לעשות את הדבר הזה כדי שבאמת נהיה פה עם אחד, שלא ידברו על אתיופים ועל רוסים ועל מרוקאים ותימנים ואשכנזים וספרדים ודתיים וחילוניים? קודם כל נבין, גם הרוב, והיום אין לנו רוב, כי אנחנו באמת נמצאים בארבעה, שבטים ששלושה מהם מרכיבים 80% או 90% מהציבור, ועוד חברים שהם משתתפים בכל הנטלים, אבל הם בהחלט שבט הדתיים לאומיים, שבט שפועל בנפרד וחושב בנפרד. דתיים לאומיים או חרדים? הדתיים הלאומיים, גם הם חושבים בנפרד. כל אחד מהם חושב בנפרד. הוויכוחים בינם לבין החרדים הם ויכוחים קשים, אבל יש גם ויכוחים שיכולים להיות קיימים בין אותם חילונים, או אלה הקרויים חילונים או אלה שאינם שומרים תרי"ג מצוות בין היהודים. אנחנו נמצאים בארבע שבטים שהם לא חיים אלה עם אלה ולא נפגשים אלה עם אלה, והדברים הופכים להיות יותר ויותר מסכנים. הערבים, מה עושים? הערבים, אוקיי, הערבים הם טוענים טענה גדולה, מדוע מדינת ישראל צריכה להיקרא מדינה יהודית ודמוקרטית ולא מדינת כל אזרחיה? אנחנו רוצים להיות אזרחים, ואנחנו מסבירים להם את הצורך היהודי הקיים עדיין לקיים okay. מדינה יהודית אחת. נכון, רוב העם היהודי חזר, אבל אנחנו לא יכולים לחיות מבלי המחשבה והאמונה המלאה שאנחנו מקיימים פה את מדינתו של העם היהודי עם שוויון זכויות. הם רוצים תקווה ישראלית, הם רוצים להיות חלק מהתקווה הישראלית. הדבר הזה מחייב אותנו
לבוא ולהידבר איתם, והם להידבר איתנו. כן. יש כבר שיתוף פעולה. יש שיתוף פעולה, והוא לא מספיק. אבל אדוני הנשיא, אנחנו רואים שגם, אתה יודע, מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל טרם קמה, מצד שני גם לא סיפחו את כל השטחים, ואנחנו צועדים בצעדים עצומים וענקיים למדינת כל אזרחיה, או למדינה דו-לאומית שבה הרוב היהודי ייעלם. כן, פעמים רבות אנחנו מתלבטים, בעיקר אותם אלה אשר מטיפים לצד כזה או אחר, מבלי להבין גם את הצדדים האחרים. כל אחד על פי גישתו, כל אחד רוצה להביא את נימוקיו, מבלי רצון לשמוע את נימוקי הצד האחר. לא, המציאות היא המציאות. אנחנו חיים כאן בארבע שבטים, שניים מן השבטים רוצים לחיות על פי המסורת שלהם, על פי המורשת שלהם, okay. השבט הערבי והשבט החרדי, כל אחד על פי מנהגיו, אנחנו לא יכולים לכפות עליהם. Okay. אנחנו צריכים להביא אותם לידי הבנה שיכולה להיות תקווה ישראלית משותפת, למרות שאנחנו חיים כאן בסגנון חיים כל אחד אחר. פעם, כאשר היינו 80% מרכז שהמשותף בו היה למעט דעות כאלה או אחרות ברמה הפוליטית, מה שנקרא פעם ימין או שמאל, כי היום אני כבר לא יודע מהו ימין ומהו שמאל. השתששו הגבולות. יש לנו כמובן צורך לשכנע את הפלסטינאים שמדינת ישראל קמה, והיא עובדה קיימת, הדבר שעדיין הם לא מסכימים לו. אבל אתה מודאג מהאפשרות שתקום פה מדינה דו-לאומית? אומר, נתמודד עם זה כשזה יגיע. קודם כל, אני יודע ששלום יהיה רק כאשר ערבים ויהודים בארץ ישראל כולה, בין ירדן והים, יבינו שהם נועדו לחיות יחד. אלה לצד אלה, אלה עם אלה, כל הדברים האלה. מה אתה חושב? אלה לצד אלה או אלה עם אלה? אני יודע שב-1923, כאשר ז'בוטינסקי... לא נחזור אחורה, אני רוצה לדעת עכשיו, אדוני הנשיא. מה עמדתך היום? אז אמר ז'בוטינסקי, עד שהערבים לא יבינו ויקראו את המצב כאשורו, ובאמת יבחינו שעם ישראל חזר לארצו, יהיה לנו בעיה. היום אני רואה יותר ויותר גם את מנהיגי מדינות ערב החיות איתנו, לפחות בשלום פורמלי ובשיתוף פעולה אסטרטגי בעניינים שהם חשובים להם ולנו, שאנחנו עובדה קיימת. גם כאשר הם מדברים על שלום ועל הצורך בשלום, הם לא לוקחים לתשומת ליבם מה שאומרים להם פעמים, אבל... שהאחים המוסלמים או התנועת החמאס או תנועת החיזבאללה הם ודאש, באים, כן. הם באים, דאש זה עוד, זה יתק... עוד זה... יותר קיצוני. אבל אדוני הנשיא, כן, השאלה... אבל, לא, פשוט סליחה. לא נתת לי לא, לסיים. לא, לא, בבקשה, בבקשה. הם צריכים לבוא ולהבין בצורה הברורה ביותר מדינת ישראל היא קיימת. אתם לא יכולים לבוא אוקיי. ולקיים איתנו מסע ומתן על עצם קיומנו. אני בכלל כפוליטיקאי... אבל כן מדינה או לא מדינה פלסטינית לצידנו, אדוני הנשיא? כן. שאלה פשוטה. מדינה פלסטינית לצידנו, כאשר היא חיה בשלום איתנו, היא מצידה שצריכה קודם כל להכיר בקיומה ובזכותה של מדינת ישראל. אוקיי. לצערנו הרב, החמאס לא חושב כך, יותר מכך. היא גם צריכה להבין ששלום יהיה רק אם יהיו גבולות פתוחים, בין שתי בהחלט. מדינות, בין שתי אושיות, בין מצב שבו אנחנו צריכים למצוא את הדרך איך אנחנו חיים. כי אנחנו קשורים אלה אל אלה ברמה הביטחונית, אנחנו קשורים כן. אלה לאלה ברמה הכלכלית, אנחנו קשורים אלה לאלה ברמה החברתית. כאשר הפלסטינאים עובדים איתנו ואנחנו עובדים אצלם, כאשר אנחנו משתפים פעולה בנושאים של הייטק אפילו, אלה הם דברים שצריכים ומאפשרים גבולות פתוחים. בניית חומה בין שתי הישויות או בין שתי המדינות, רק תביא לידי מצב שפעם נוספת נמתץ עצמנו כפי שאנחנו עם המאמץ בעזה. החומה כבר פחות או יותר נמצאת, אבל אנחנו... אבל החומות לא עוזרות להביא שלום. אנחנו רוצים שלום, אנחנו לא רוצים לדבר בסיסמאות. אנחנו רוצים שלום וביטחון. האם מדינה, שתי מדינות לשני עמים, האם מדינה אחת לשתי עמים, המדינה דו-לאומית, המציאות היא תופחת היא את בני כולנו, והיא זו שתקבע את הדברים. נכון. אתה כבר שנתיים בחון, אתה שנתיים וקצת בשעה שאנחנו מדברים. מה הדבר, לדעתך, הדבר המרכזי שכבר הספקת לעשות בתקופת כהונתך כנשיא? קודם כל, אני מבקר בארץ כולה לאורכה ולרוחבה. ושותף לכל אותם בעיות, מעמסות, וגם תקוות רבות, תקוות ישראליות רבות. אני נמצא עם
עם חיילינו, אני נמצא עם, עם התיישבינו, אני נמצא עם בני היישוב של העובדים, אני נמצא עם ההסתדרות, okay. אני נמצא עם חברי הכנסת. אני בא ויחד מנסה לבוא ולהפגיש את כל אותם אנשים אשר לא מוכנים לדבר אלינו. על מה שדיברנו קודם לכן, כן. לנסות להיות הגשר. אני מייצג, אבל... אני מייצג גם את מדינתנו כלפי העולם כולו, כן. לפי בקשתם של שואי עולם, וגם לפי בקשת משרד החוץ, וממלא את תפקידי על מנת לבוא ולייצג את הבעיות של ישראל עצמה. יש כבר איזה משהו במהלך כהונתך שאתה מצטער עליו? שאולי היית עושה אותו אחרת? כל יום צריך לבוא ולחשב מה עשית ומה לא עשית, כמו גם מה עשית ומה עשית לא נכון. נדמה לי שאנחנו היום מבליקים על כל מיני תופעות שהולכות ותופחות ומטריסות כלפי הציבור כולו. למשל, מעולם לא היה מצב שבו צהל עמד בפני לא ביקורת נוגבת, אלא בפני התקפות. התקפות על סמכותו, התקפות על היכולת שלו לבוא ולשקול שיקולים. אני הולך ונמצא בין כל חיילי צה"ל. אבל למה אתה בדיוק מחברים? אני אתה... אומר לך בצורה ברורה, okay. בקרק שאלת okay. אותי על דברים שמדהיגים. כן, בהחלט. כי אני יש לי הרבה תקוות והרבה באמת חזונות שאני בטוח שהם יכולים להביא לתקווה ישראל משותפת. יש דבר אחד שמאיים, כפי שרמז ראש המוסד לשעבר, תמיר פרדו. אנחנו נמצאים במצב שבו שואלים אותי הנכדים שלי, או שואלים אותי שכנים שלי, או שואלים אותי חיילים רבים, למי אנחנו צריכים לשמוע היום? האם אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו לא יכולים לתת אמון במפקדינו? האם אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו צריכים להישמע לכיכר העיר המודרנית והם הרשתות החברתיות? האם צודקים כל ההמון והוא באמת כל שדי? או האם אנחנו כחיילים מחויבים באותה משמעת ובאותו אמון שצהל שומר על מדינתנו, ויחד עם זאת מקפיד על כל העקרונות, העקרונות הצבאיים, עקרונות המשמעת, עקרונות צבא העם, וגם על היכולת שלנו. אני אומר בכל אותם עניינים, אם אנחנו שומעים פוליטיקאים מתערבים לפקרים... ומה אתה אומר להם אבל? אבל אם אתה אנחנו... שומע פוליטיקאים מתערבים, סליחה. אז זה, אני באמת מצר על כך, על מה שלא עשיתי, לא על מה שעשיתי ואני מצר עליו. כי דברים כאלה ואחרים, אתה יכול לעשות טוב או יותר טוב. יש דברים שצריכים לקום ולומר לעם כולו. חברים, צבא העם מנוהל על ידי טובי בנינו, אנשים אשר הם אחראים. יש לנו גם את אותה מערכת משפטית, מערכת משפטית צבאית ומערכת משפטית אזרחית. אנחנו לא יכולים בפוליטיקה, כאשר היא מחייבת אותנו מבחינת הצורך ברכישת כוחות פוליטיים, לבוא ולומר ולהטריס על דברים שהם באושיות חיינו, הפרדת הרשויות. כל הדברים האלה, אנא, אני מבקש כאן מהכנסת, מכל חבריי לשעבר, ומכל אותם אלה אשר באו במקומנו, לבוא ולהקפיד, הקפדה יתרה על כל עקרונות הדמוקרטיה. אסור לנו, בפרט כאשר אנחנו מדברים, בטובי בנינו אשר צמחו מאותם טירונים עד להיותם ראשי הצבא, תסמכו עליהם, תסמכו עליהם. תנו למערכת המשפטית לפעול. בוודאי, יש לנו מערכת. ומבלי לדבר, מבלי להזכיר, אז תרשה לי להזכיר, אתה בעיקר מדבר על פרשת אלאור עזריה. לא, לא, אני מדבר. גם שחשפה בסופו של דבר את מפקדי צה"ל למתקפה, גם של פוליטיקאים, שהתערבו בתהליך באמת בצורה לא נאותה, גם לטעמי. אני נורא מודה לך על ההערה שלך. אני רואה את עצמי גם כפוליטיקאי לשעבר, ואני אומר כפוליטיקאי לפוליטיקאי. עם אחרים, הרף לנו. ולכן אני לא רוצה לבוא ולהתייחס לנושא כזה או אחר. אי אפשר לנו. לומר לשופטי בית המשפט העליון מה הם צריכים לפסוק ומה הם לא צריכים לפסוק. הם יפסקו, המחוקק יכול אחר כך לעשות את אשר הוא עושה. צריכים להבין, שלטון הרוב הוא לא עריצות הרוב. שלטון הרוב לא יכול לבוא ולפגוע בזכויותיהם של יחידים כיחידים או של קבוצות כקבוצות. אלה הם דברים שכולנו צריכים להבין אותם, צריכים הרבה סבלנות והרבה סובלנות, כן. והבנה שגם הצד האחר יש לו איזושהי גישה. כמובן, יש כאלה אשר כופרים בקיומה של מדינת ישראל, ואפילו הם משמשים בכנסת, אלה הם דברים שאנחנו צריכים להקפיד ולראות. אתה לא היחיד שדואג באמת ל...
לא לתפקוד, אבל לחוזק ולחוסן, גם של המערכת הצבאית וגם של המערכת המשפטית, שבאמת אנחנו עדים בתקופה האחרונה לניסיונות לקעקע או להחליש, אולי על מנת להשפיע יותר ממה שצריך, וכמו שאמרת, הפרדת רשויות. אולי אנשים לא שמים לב עד כמה הם מקעקעים, אולי הם חושבים שהם צריכים לומר זאת לצון מריתם אשר בחרה בהם. אני אומר לכם, אני הייתי פעמים רבות נבחר ציבור. העם בוחר בעדנו משום שהוא רוצה שאנחנו ננהיג אותו. הוא לא רוצה שכל הזמן נסתכל אחורה לראות מה הם רוצים שאנחנו נעשה. לא בחרנו אותך בשביל שתעשה מה שאנחנו רוצים. בחרנו אותך כי אנחנו מכירים את האושיות שעליהם גדלת, ואנחנו רוצים שאתה תוביל אותנו, כי אתה יודע הרבה יותר מאיתנו. אז אתה הרי נפגש גם עם שר הביטחון וגם עם ראש הממשלה וגם עם נשיאת בית המשפט העליון וכל הדברים האלה. האם אתה מעלה את החששות האלה ואומר להם, חברים, שימו לב, קוראים פה דברים רעים? את יכולה לתאר לעצמך שלא עצרתי את העניינים בליבי עד אשר פגשתי אותך, וזאת פגישה חשובה, אבל אני בוודאי מדבר ומשוחח יום יום על הנושאים האלה עם כל האנשים הנוגעים בדבר שאותם הזכרתי. מתוך דאגה גדולה. מתוך דאגה גדולה. דרך אגב, כאשר אני מדבר איתם, גם הם מביעים את הדאגה, אם כי פעמים רבות אנחנו גם משוחחים על דברים שאולי הם טעו כאשר אמרו. כן, ולפעמים לא אחת הם מביעים דאגה גדולה, ואז הולכים למה... אני לא אמרתי אוקיי, זאת, אני, אבל... אני אגיד. נמחק את ההערה האחרונה שלי, כי מי אני שאני אצא נגד לא, ראש ממשלה או... לא, תזרחית מדינת ישראל, ואת יכולה לומר את... כן. גם עיתונאים יכולים לומר את מה שהם כן, חושבים, באמת... ובלבד שהם יאפשרו לאחר גם לומר את מה שהוא כן, אומר. כן, אז אני באמת אומר שלפעמים הם באמת אומרים שזה לא בסדר, ואז עושים את ההפוך בדיוק תוך אחרי 3 דקות, והדבר שזה מקרין לעם, בעיניי, זה דבר חמור ביותר. אז אם אנחנו כבר מדברים על הפרדת רשויות, על הדמוקרטיה וכו', יש עכשיו לפחות קולות שאומרים, בואו נגביל את כהונת ראש ממשלה, שזה לא יהיה לבחירות הקרובות, אבל שיהיה חוק שיגביל. כמו שהגבילו את כהונת נשיא ל7 שנים, בהתחלה היה 2 קדנציות של 5, הגבילו ל7 שנים. האם יש מקום במדינת ישראל? בדמוקרטיה הרפרזנטטיבית שלנו, האם יש מקום להגביל את כהונת ראש ממשלה לשתי קדנציות? אני חושב שצדקה הכנסת כאשר הגבילה את כהונתו של הנשיא ל7 שנים. ולא נוסיף. אוקיי. אני רוצה קצת לדבר איתך על תחנות חייך, במעבר אחד מהפוליטיקה ומהדברים שזה, לדברים הנפלאים, תמונות מחייך, שדרכם גם נלמד עליך קצת. בסדר? אפשרי, באהבה, אדוני הנשיא? באהבה ובשמחה. אתה תראה את התמונות פה, אני אראה את זה מולי. בבקשה, מה התמונה הראשונה? מי זה הליצן החמוד הזה? הליצן החמוד הזה הוא היום נשיא המדינה, וזה רובי הנהדר, שהיה בגן של שושנה זמורה. אתה זוכר? בית... בוודאי. שושה, ופה אני מתחפש לליצן. דרך אגב, היה לי חוש הומור כבר באותה עת, וידעתי לחכות, והייתי ליצן נחמד. את מי חיכית כבר אז ליצן? את קרמן מירנדה הייתי מחכה, את מנחם בגין הייתי מחכה, את בן גוריון. אתה לא תעשה לנו את זה עכשיו. לא, נדמה לי שלא. עכשיו כבר נדמה שלא. לא. דווקא, אתה יודע, זה היה יכול להיות נחמד, אבל בוא נמשיך. התמונה הבאה, זה גם אתה. כאן אני כבר יותר מתבגר, כאן אני ילד ישראלי פלסטיני. הקפיה הייתה אצלנו אחד באמת הדברים שיתרו לצורך חברתי. הדברים של השתלבות במרחב, כאן בגימנסיה, כן. עם הבלורית המהוללת שלי כן. באותם ימים, וכאן אני מצטלם, כן. מה אתה זוכר מאותה ימים? מה הייתה האווירה בארץ? מי היו החברים? איך ביליתם את הימים? אתה יודע, בטח היה במשחקי סטנגה וגוגויים אצלכם היה? קודם כל היה לנו סטנגה, והיינו מפרים לבן גוריון לישון, ופולה הייתה אומרת, הניחו לבן גוריון לנוח, ואנחנו היינו נאלצים לעבור למקומות אחרים על מנת לשחק סטנגה. אנחנו היינו באמת ילדים מאוד מאוד מבוגרים בידיעותינו, במעורבות שלנו בחיים. להיות בגימנסיה לאחר אלטלנה, היה ויכוחים יומיומיים, ויכוחים בין ימין ושמאל. רחביה הייתה באמת שכונה מאוד מאוד מפייניקית. אנחנו היינו שם 3 משפחות, משפחת מרידור טנלבלט, משפחת נוימן, משפחת ריבין, אשר החזיקו באמת בעוז ובתעצומות גדולות את אבל כדורגל וסטנגה שיחקו הילדים בלי קשר לפוליטיקה. כולנו יחד. וזה מה שחשוב. בוא נראה את התמונה הבאה ברשותך, אדוני הנשיא.
זה אבא שלי שם. ופה הם נדמה לי מקימים את בית ספר למל, או כאשר אבא שלי נמצא כבר באוניברסיטה בתור דוקטור. מה אתה זוכר מאבא? אבא היה איש יקר לך, אני יודעת שאתה היית כל כך קשור אליו. טוב, קודם כל הייתי, אני נולדתי לו כשהוא היה בן 50. כך שבאמת הייתי, היה לי גם אבא וגם סבא יחד. בן סכונה? סכולים. לא, היה לייזי אחי המנוח, היה גם הוא עוד יותר בגיל 53. אבי, כאשר אני נולדתי לו, כבר היה באמת בעל בעמיו, זאת אומרת, הוא היה אחד מהמובילים של השפה העברית. הוא בן ירושלים דור שישי, שנשלח על ידי הקהילה בירושלים יחד עם זילברג ללמוד בפרנקפורט, עם השופט זילברג, הוא משפטים והוא ערבית. בן יהודה שולח אותו ללמוד בפרנקפורט, כדי שכאשר נצטרך מילים לחדש את השפה העברית המדוברת, אנחנו נוכל לנוק מהיכולת של השפה הערבית, לבוא ולהורות אותנו, להנחות אותנו. אבא שלי היה גם מנהיג, מנהיג בני ברית, היה מועמד לנשיאות המדינה מטעם מנחם בגין, למרות שהוא אמר להיבחר, אולי זה יהיה יפה, אבל אחרי זה אני מוכרח להמשיך ולתרגם את אלף לילה ולילה. אבא שלי היה איש רוח ענק, אמא שלי ואבא שלי ניהלו גרסונריה. אנחנו נמצאנו במקום שבו הוא היה מאוד מרכזי, וכל מי שבא מהדרום ומהצפון, ירושלים, ממזרח וממערב, היו מתכנסים לביתנו. אם היה זה אגנון, ואם היה זה קלויזנר. איזה זיכרונות, איזה ימים. אם היו הם כל שופטי בית המשפט העליון, אגרנט וזילבר. רק על זה אנחנו צריכים לעשות תוכנית שלמה, רק על בית אבא, אבל אנחנו מחויבים... ופרופסור ליבוביץ. ופרופסור ליבוביץ, הוא היה גם שכן, הוא היה... בוודאי, בוודאי. אז בואו נראה את התמונה. הוא ואלדד כמובן, שייב. זאת אומרת, שייב ואלדד היו מוצאים מקום נפלא להיפגש יחד. זה אחד מימי העצמאות הראשונים, לאחר המלחמה כבר. זה אני חושב שכבר אנחנו בני 12. ופה זאת החברה הראשונה שלי, נילי שקד. נילי שקד. שהיא אשתו של בן דודי, הפרופסור שקד, אחד מהכירורגים היותר מובחרים של תל השומר, וכאן אנחנו כולנו יחד, כך היינו חוגגים את ימי העצמאות. היינו חוגגים את ימי העצמאות, משום שבשבילנו דגל ישראל מונף לראש התורן, לא היה דבר מובן מאליו. הוא היה דבר שהיינו מחדשים אותו בכל רגע ובכל שעה. איזה יופי. התמונה, יש לנו עוד תמונות? זה מהגימנסיה העברית, כן? אחת מהתמונות. אני לא בטוח שזה הגמר של הגימנסיה העברית, אבל אני... אבל זה אחד הציבור. אבל אחת, כן. בוגר הגימנסיה העברית, ומי עוד... אתם יודעים שאצלנו בגימנסיה העברית, בתקופה שלי, שהיו חילופים, כבר מורים שהם היו כמעט בגילנו, היו המורים שלנו, כמו פרופסור יבץ, כמו שלמה אבינרי, כל אותם אלה אשר הפכו להיות באמת... אנחנו ננסה לחזור לעוד תמונת אחר כך, אבל לפני, אנחנו ממש לקראת סיום, נוהגים לשאול את האורחים באולפן, שאלות כאלה קצרות נורא נחמדות, ואני גם רוצה לשאול אותך, שאלון חמוד, וטלוויזיה או רדיו? אני אוהב רדיו. רדיו, אז אי אפשר לשאול אותך אם אתה, אין תוכניות בטלוויזיה שאתה רואה. הייתי שותף למספר תוכניות, אבל אני מעדיף רדיו. אני מעדיף טלוויזיה שחוקרת בצורה... גלידה או עוגת שמרים? עוגת שמרים, למרות שאני מאוד אוהב גלידה. אם זה גלידה, אז איזה טעם? וניל או שוקולד? אל תגלי לאף אחד. הכי טוב זה גלידה ועוגת שמרים. אבל זה אי אפשר היום. אבל וניל או שוקולד? אתה יודע, זה מתחלק לשני... אני אוהב וניל שוקולד. וניל שוקולד. וגם אגוזים. וגם אגוזים. אתה הפכת לצמחוני ואתה רק דגים. אני יותר מ-40 שנה צמחוני. לוקוס או סלמון? כל כך הרבה אני אוכל לוקוס וסלמון, שהם הלוקוס טוב והסלמון טוב. שניהם היו בניך. ואני חושב שהסטייק טונה זה הדבר הכי טעים. הכי טעים, אוקיי. שירי חיים גורי או נתן זך? שניהם. אבל חיים גורי הוא בשבילי איזושהי תזכורת. תזכורת לכל תחנות חיי. חיים גורי, את יודעת, עמיחי היה מורה שלי בגימנסיה, אותם מורים שהזכרתי צעירים. אני זכיתי למחנכים נפלאים. יפה. אריק איינשטיין הוא יהורם גאון? טוב, קודם כל אני ירושלמי ויורם הוא חבר שלי, ויחד למדנו במגמה המזרחית, כי מגמה המזרחית הייתה מאוד מצומצמת. כן. באותן תקופות, הגימנסיה ובית הכרם למדו יחד. אוקיי. אבל יורם יש לו קול אלוהי. בהחלט. חתולים. אבל
איינשטיין הוא משהו מיוחד. אז לסיום, ירושלים או תל אביב? למרות שאני חושבת שאני יודעת התשובה, אבל ירושלים או תל אביב? אין בכלל שאלה בעניין זה. ירושלים, גם כשאני נוסע לתל אביב ונוסע הרבה, וגם כשאני אוהב מאוד את תל אביב, וגם כשאני תמיד זוכר שאיגל גריפל וצ'יש היו אומרים, אם אתה רוצה להיות קדוש, תחיה בירושלים. אבל אם אתה רוצה להיות בן אדם, תהיה בתל אביב. אני ירושלמי אסלי שמאוד אוהב את תל אביב. אדוני הנשיא, אני מאוד מודה לך שבאת לערוץ הכנסת. אני מאוד מודה לכם על כך שרחתם אותי. חג שמח ושנה טובה לכם ולכל העם בישראל. תודה לכם שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי להפעם. להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה.